הגמרא במסכת ערכין אומרת, יש מצוות תוכחה. כתוב בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אומרת הגמרא, מפה אנחנו לומדים שאדם חייב להוכיח את החבר שלו. ולא פעם אחת. אומרת הגמרא, אפילו 100 פעמים. למה? כתוב הוכח, תוכיח. יש מחלוקת, כמה פעמים צריך להוכיח. עד שיצעק עליך, עד שיקלל אותך, עד שירביץ לך, עוף לי מהעיניים, רד לי מהוורידים. כמה צריך להוכיח? אז כתוב, הוכח תוכיח את עמיתך, שאדם חייב להוכיח את החבר שלו. אבל, אומרת הגמרא, ולא תישא עליו חטא. אבל יש תנאי אחד, בתנאי שלא יתבייש. אסור, אתה רוצה להוכיח את החבר, אתה חייב להוכיח. אבל אתה חייב לדאוג שהוא לא יתבייש. למה אם הוא יתבייש, זה יהיה עליך חטא. אז מצד אחד, אומרת הגמרא, אם בן אדם לא מוכיח את החבר שלו, יש עליו חטא. למה? אתה רואה שהחבר שלך חוטא, ולא מפריע לך כבוד שמיים, לא מפריע לך העולם הבא של החבר, סימן שלא אכפת לך מהקדוש ברוך הוא. אז זה עליך חטא. אבל מצד שני, אם אתה רוצה להוכיח, אתה צריך להיזהר שהתוכחה לא תבייש אותו. זה, רבותיי, זה לשבור את החבית ולשמור את היין שלה. זה לא פשוט. מצד אחד, גם להוכיח, מצד שני לא לבייש. ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רבי הילאה משום רבי אליעזר ברבי שמעון, ברוך הבא רבי אריה. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. דיברנו על מצוות תוכחה. אז אומרת לך הגמרא, אתה חייב להוכיח בתנאי שזה דבר הנשמע. אתה אומר את זה יפה, בעדינות, לעמיתך, אבל אם זה דבר שלא יישמע, אתה לא יודע להסביר, אתה לא יודע להגיד, אתה לא יודע לדבר, או שהשני הוא לא פנוי עכשיו לשמוע, אסור לך לשמוע, אסור לך לדבר. מאיפה לומדים את זה? אמר רבי אבא, אל תוכח לץ פניס נאקה, הוכח לחכם ויאבקה. שלמה המלך אומר בקהלת, במשלי, אל תוכח לץ פניס נאקה. אל תוכיח אדם שהוא לץ, הוא לא רוצה לשמוע אותך. למה? הוא ישנא אותך, יהיה יותר גרוע. תוכח לחכם מי שרוצה ומבין מה שאתה מדבר. האלשיך הקדוש אומר, מה שלמה המלך רוצה ללמד אותנו? הוא רוצה ללמד אותנו, אם אתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, ילץ, יא טיפש, תראה מה עשית. הוא ישנא אותך, הוא לא ישמע אותך. אבל אם אתה בא לאדם, אתה אומר לו, אתה חכם, לא מתאים לך ככה, אז הוא יאהב אותך. שלמה המלך רצה ללמד אותנו, איך אנחנו נגרום לבן אדם שיקשיב לנו למה שאנחנו רוצים להגיד לו. מביאה הגמרא, המשנה דוגמה. כתוב בפרקי אבות, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו. חבר שלך כועס, אל תרצה אותו, תן לו להירגע. איך כתוב, פניי אליכו והניחותי לך. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, פניי אליכו, אחרי שהפנים של זעם ילכו, ואני אמחה לעם ישראל. אל תנחמנו בשעה שמתו מוטל לפניו, ואל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. אומר לך רבי שמעון בן אלעזר, אם החבר שלך עשה משהו לא טוב, אל תתפוס אותו על חם. כי אז אתה תבייש אותו. אמרנו שכל המצוות תוכחה זה בתנאי שאתה לא מבייש את החבר שלך. אבל אם אתה תופס אותו על חם, אתה מבייש אותו. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מהקדוש ברוך הוא. אחרי שהאדם הראשון חטא מעץ הדעת, כתוב שהם התביישו. בגלל שהם היו ערומים אחרי עץ הדעת, הם הבינו שהם ערומים והם התביישו. אז מה הם עשו? כתוב, ויתפרו עלי תאנה וחגורות. ורק אחרי זה, וישמעו את כל השם יתהלך בגן. למה? למה הקדוש ברוך הוא לא השמיע את עצמו אליהם עד שהיה להם בגדים, כדי שלא יתביישו? זה מה שאומר לך רבי שמעון בן אלעזר. אל תראה את האדם בשעת כלכלתו. זה אנחנו רואים כמה מצוות תוכחה היא מצווה מורכבת. עד כדי כך שרבי טרפון אומר, אני לא יודע אם יש מישהו בדור שיודע להוכיח. לא יודע. מרוב שזה קשה.
אני לא יודע אם מישהו שיודע להוכיח. עוד גמרא יש לנו במסכת סוטה. כשעם ישראל היו יוצאים למלחמה, אז השוטרים היו אוספים את עם ישראל והיו אומרים להם, מי שבנה בית חדש ולא עשה חנוכת בית, מי שנטע כרם ועוד לא חילל את הכרם נהנה מהפירות, מי שהרס אישה ועוד לא לקח אותה, עוד לא התחתן, ישוב הביתה. ובסיום היו אומרים, כל איש הירא ורך הלבב ישוב לביתו. אומר רבי עקיבא, מי זה ירא ורך הלבב? מי שמפחד מטילים, כטב"מים, עושה לו בלגן בראש, יש לו כל מיני, לך הביתה, עזוב, לא בשבילך. אבל רבי יוסי הגלילי אומר, מי שמפחד מהעבירות שבידו. ולמה התורה מחזירה גם מי שבנה בית ונטע כרם והרס אישה? כדי שלא יתבייש. מה תגיד? מי שיש לו עבירות יחזור הביתה? לא נעים לבן אדם. לכן הקפידה התורה שאנשים לא יתביישו. אז אמרו, מי שבנה בית, נטע כרם, אז אתה לא יודע למה הוא חוזר הביתה. תראו מה זה רבותיי, כמה זה מורכב. המצווה תוכחה. יותר עדיף לא להוכיח, מרוב שאתה רואה את כל הפרטים שיש לך. אבל מצד שני, אם אדם לא מוכיח, אמרנו, הוא נתפס בעוון. זה עליו. ולא תישא עליו חטא, שהחטא הזה לא יהיה עליך. זה מאוד מאוד מורכב. אבל אנחנו רואים שהתורה לאורך כל הדרך הקפידה על בן אדם לחברו. להוכיח בלי שיתבייש. איך כתוב באיכה, אנחנו נקרא את זה שבוע הבא ביום ראשון, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשוב עד השם. הנביא אומר, נחפשה דרכנו ונחקורה, כולנו ביחד. לא מישהו אחד, לא אתם. כשזה כולם ביחד, אז אנשים מוכנים לשמוע. לא מתביישים. כשאתה הולך על מישהו ספציפית, מתלבש עליו, זה בעייתי. פה למדנו, רבותיי, את מצוות תוכחה. הרמב"ם פוסק את זה להלכה. שהאדם חייב להוכיח את החבר שלו. ואומר הרמב"ם, כל שאפשר בידו למחות, ולא מוחה נתפס בעוון הזה. אבל בתנאי שהוא יוכיח רק בדרכי נועם, ברכות, בלי שהשני יתבייש. אז זה נפסק להלכה.